יפה שצמחה מן החולות, ללא סנדלים ובעיות חניה. אבל התקציב הממשלתי דל, ויש מחסור חמור במיטות אשפוז ובחיתות לימוד. לראש העיר, סייל רוקח, יש רעיון להקים מפעל הגרלות שכל הכנסותיו יופנו לצורכי העיר. הממשלה מאמצת את הרעיון, וכך בא לעולם בחור מפעלי ההגרלות בישראל. מפעל הפייס. למה פייס? בעקבות הכתוב במסכת יומה, שלא יהיו תורמים את המזבח אלא בפייס. ההגרלה הראשונה נערכת ב-16 באוקטובר 51. מחיר הכרטיס לירה אחת. 100,000 כרטיסים נחטפים מיד. ההצלחה סופפת. דוכני מפעל הפייס צצים כפטריות אחר הגשם, והופכים לחלק בלתי נפרד מן הנוף הישראלי. מההתחלה צנועה יחסית, הלכו הגרלות מפעל הפייס והשתפלו. מספר כרטיסי ההגרלה הוכפל ושולש, ולכרטיס נוסף הזוטה.